אוקיי, אני רוצה להראות לכם את הגזר הקיפח, ואפשר לזהות את זה בזה שיש לו תמיד בקצה, באמצע, מין תפרחת כזאת בצבע כהה יותר, נדבר על הדבר הזה פה, שמושכת חרקים. זה פשוט, החרקים רואים את זה, הם חושבים שזה איזשהו חרק שנהנה פה מהצמח, ואז הם גם באים. וכך הוא בעצם עושה את ההאבקה שלו. וככה נראה הפרח. ככה הוא נראה לפני שהוא נפתח. צבע ורוד כמו שאתם רואים. הוא אכיל כולו. השורש, הגבעול, העלים. שימו לב שהצמח יש לו גבעול אחד גדול ובולט שעולה לכל האורך. אוקיי, לקחתי גבעול אחד מהעץ, גבעול צעיר. תמיד הצמחים הצעירים טעימים יותר מהבוגרים, כשאנחנו מדברים על אכילה מהסוג הזה, של גבעולים ושל עלים. ושאם אני אלעס את זה, במובהק אני ממש מרגיש את הטעם של הגזר. זה מאוד טעים. ללא ספק הייתי שם את זה באיזשהו סלט, זה מוסיף טעם. אני אוכל עכשיו את התפרחת הזאת. טעים. זה טעים. שוב, כמובן, כמו שאני תמיד אומר, זה לא סטייק, אבל זה טעים. כלומר, משהו בהחלט הייתי רוצה להוסיף אותו לסלט, שזה טעם טעים. מרגישים את העובדה שזה גזר. בעונה הזאת אין מה להוציא את השורש, כי הוא כבר איבד את החומרים המזינים שבו. אני מדבר עכשיו על סוף האביב. הנה, אתם רואים, יש פה עוד אפילו. כמו שאני הולך, אני רואה שיש פה עוד. רואים? שימו לב, עוד דוגמה טובה. אתם רואים את הדמוי חרק הזה שיש לו בקצה. וכשהם בתחילת דרכם, אז עדיין יש חומרים מזינים בשורש, אבל בעונה הזאת, בתקופה הזאת, היא כבר לא כל כך. אבל בהחלט צמח מאכל טעים שכדאי להכיר. ומהצמח הזה בעצם בייתו את הגזר שכולכם מכירים. נראה לכם גם קצת את העלים מקרוב. זה הגזר, הנה יש פה עוד כמה ליד, שתראו איך הם נמצאים בטבע, בקבוצה. זהו, גזר קיפח, עלים, גבעולים, ניתן לאכול.